woman the world, so did I deserve to be left and burned? Do you think I don't know? אוקיי, אנחנו כרגע נמצאים ברעיון של אמיליו על הסרט Last Man Standing. אז יש לנו כאן את אמיליו הבמאי, שכביכול אנחנו רוצים לספר מספר דברים לכל קהל לקוחותינו ולכל הצופים בישראל. זה חלק בלתי אינטגרלי. אמיליו, אמיליו, may I ask you a few questions? חלק מהדברים רוצים לעבור גם לקהל הישראלי שנמצאים כרגע בישראל. אני יודע שעבדת קשה מאוד בשביל לבוא ולביים ולעשות את הסרט הזה. איזה משהו לפני שהולכים לראות את הסרט, משהו שהיית רוצה לומר בקצרה על הסרט? וואו, יש לי הרבה דברים להגיד. אני אגיד דבר אחד, שעבדנו ממש קשה לסרט הזה, ואנחנו מייצג את המאפיה הישראלית, אבל בגדול זה לא מאפיה ישראלית, סיפור חיים של שני אנשים שחיים היום, שאחד מהם הקים את המאפיה הישראלית, אחד מהם יצא אינפורמנט. אז זה סיפור חיים של שני אנשים שלא רק בעבר, זה סיפור גם של היום. אני יודע שלקח לך המון זמן לבוא וליצור את הסרט הזה, ואני יודע שחלק מהדברים בשביל יצירת הסרט הזה סיכנת במרכאות הרבה חיים על מנת לבוא ולהשיג את ההפקה הזאת. מה היית רוצה לומר לישראלים שמגיעים לניו יורק? לאור כל הדברים שראית לאחרונה בזמן יצירה של הסרט הזה. מה שאני הבנתי, שאלו אותנו בארץ אם עשינו, מה אני חושב על מאפיה ישראלית בניו יורק היום. לא התעסקתי כזה כל כך, כי התעסקנו יותר בשנות ה-80, אבל צעירים בניו יורק, you know, keep yourself safe, you know, crime is not worth it, you know? והכי חשוב כרגע, בזמן יצירת הסרט, ראינו כמה נגיעות קטנות שהגעת לאימהות של אנשים, במיוחד שני האנשים האלה. כן, אנחנו היינו בארץ ודיברנו עם אמא של איתן חיה, והוא היה בן אדם ממש נהדר, ופתחנו את כל הסורסה שלו וכל האינפורמציה, כדי להביא את הסיפור שאנחנו עושים היום. מה שהוא היום זה הדקימנט האמיתי של המאפיה הישראלית, מראש האורגניזיישן שהיה, שישב בכלא פה, והוא מסביר את כל החיים ואת כל מה שקרה פה. עכשיו, היה לנו בעיה להגיע לאינפורמנט, כי המרשלים היו אינבולב, זה כזה לקח לנו הרבה זמן, הייתי עצור בטורקיה, בגלל הבעל. למה, אני יודע שזה לא סוד, בעצם זה כן סוד שלך, אבל איך באמת כן הצלחת להגיע לאינפורמר? I can't tell you that. אבל לא חששת לחייך בזמן הזה? אתה יודע מה, אני רוצה להגיד לך מה שאמרו לי הרבה אנשים לדבר הזה. I'm a filmmaker, אני עושה פילם, אני מאוד passionate למה שאני עושה. ואני הבנתי שאם אני רוצה לעשות את הסרט על הצורה הכי טובה, אני חייב להגיע לסורסס. והסורסס היה איתן חיה שהקים את המאפיה הישראלית. What do you think about Emilio as a director and producer? A very, very, very creative and very passionate man. And that's why he and I are very, very similar, because we feel a lot about stories, great stories about men and women, about people in difficult situations, and so we're going to work a lot together. We've already done two things together. Why, first of all, what do you think about the information that you get about your father and the rest of the crew? האמת שאני יכולה להגיד שהרבה חודש לי. לאחותי סנדי בטח לא הרבה, כי היא הייתה הרבה יותר בעניינים מאיתנו. ואמיליה עשה עבודה טובה, זה היה שם רק את האמת. אבל זה שהיה את האמת שם, באיזשהו שלב, באיזשהו צורה, זה עדיין כואב. ואני יודע שזה כואב וזה לא משנה מה תספרו לי. עזבו את הסיפורים, עזבו רגע אחד את המצלמה. אבל מה שאני רוצה באמת, בתור הבוגרת שבאחיות, את האמת, אחרי שראית את איתן חיה כרגע במסך, מה באמת הרגשת לבן אדם?
איתן איפשהו, כן, את כל האמת, איתן נראה איפשהו אישיות. זה שהוא דיבר על אמא שלי, זה עשה לי כעס רב. הוא איפשהו... הוא לא דיבר על אמא, הוא דיבר על אשתו של הקולומביאני, לא על אמא. אה, אוקיי. רגע, קודם כל בואו נגדיר את זה שני. הוא דיבר באמת על אשתו של הקולומביאנית, אבל מצד שני הוא אמר דברים לא הכי נעימים על ג'וני אטיאס. הוא דיבר בצורה לא הכי נעימה, אז מה אתם חושבים על זה? מה הוא אמר? את האמת. הוא אמר שזה או אני או הוא בסופו של דבר, ואז הוא החליט שזה הוא. אבל בתור בנות עכשיו שראיתם שזה הבן אדם שרצח את אבא, מה אתם רוצים באמת להגיד לו? אני רוצה עכשיו מילים של בנות, של בנות של אבא שאומרות לבן אדם מה אתם באמת רוצות להגיד. אני חושבת שזה פשוט הייתה קינה מאוד גדולה, שהוא הצליח, כל מה שאבא שלי תכנן, הוא עשה. והוא אומנן הוא נתן את הקונקשנס ונתן את הקשרים, אבל הוא לא קיבל את הכבוד שהוא רצה. ואבא שלי כן קיבל את כל הכבוד, וזאת הייתה קינה, והוא כן הרגיש מאוים, וקרה, זה היה אור. אוקיי, סנדי, בארבע מילים, אם יש משהו שהיית רוצה להגיד לאיתן חיה, אחרי שראיתי את הסרט, מה כן היית אומרת לו? תסתכלי למצלמה ותגידי את זה, באמת. הוא אמר בעצמו שילדים שלא גדלו בלי אבא ובלי משפחה, מה איתנו? גם אנחנו גדלנו בלי אבא ובלי אמא, והיינו ילדות מאוד קטנות. בלי אמא, בלי אבא, והשאירו אותנו גם בלי כסף. אז הוא תכלס עוד נשאר עם כסף ונשאר עם חיים עתידיים. אותו דבר, הוא לא הסתכל גם על הצד שלנו, גם אנחנו נשארנו בלי הורים ובלי הרבה אופציות. מה היית אומרת למיליו רוסו? מה היית מתקנת בסרט שיראה את אבא שלך בצורה שהיא לא הכי נעימה מצד אחד, אבל מצד שני הוא יראה את האמת? מה כן היית אומרת למיליו רוסו על הסרט? הוא דיבר איתנו על הסרט לפני, הוא אמר שבדוקומנטרי זה באמת מדובר הרבה על איתן ועל אנשים שעדיין קיימים, אבל הוא אמר שהסרט יהיה יותר ממוקד על אבא שלי ועל אמא שלי ואיך שחיינו בתור משפחה. אז נראה, אין לי מה להגיד, אני עוד לא ראיתי, נראה. הוא עשה עבודה מאוד מאוד טובה, הדוקומנטרי היה מאוד מאוד יפה, וכל הכבוד, ואני מאחלת לך רק הצלחה. בחלק מהרעיונות שעשיתי למטה, אנשים אמרו שזה הפעם הראשונה שמישהו יראה את ג'וני אטיאס בפן שונה אחר לגמרי. זה יראה מצד אחד שהוא משפחתי כי הוא רצה לדאוג למשפחה, אבל מצד שני זה עולם מסוים, זה עולם הפשע, כאילו נקרא לזה במילה שלו, בלי להתייפף. מה את חושבת, אני רוצה לדעת, בתור הקטנה שגדלה בלעדה והיית רק בת שנתיים, מה את חושבת שכן ראית פה שאת לא זוכרת מאבא? אני לא חושבת יותר מדי, אני רק יכולה להגיד שתודה לאל שהוא באמת רצה משפחה מרוחבת ושיש לנו אחת השנייה, ששרדנו עם אחת השנייה, שהם גידלו אותי וזה. קרובות כל כך, ו... הוא לא השאיר לנו אמא ואבא, אבל השאיר לנו את אחת השנייה. ובלי אחת השנייה לא היינו. אני באמת באמת רוצה להגיד, גדלתם ללא הורים, ובתור בנות שגדלו ללא הורים, מה הייתם לוקחים את זה מזה לילדים שלכם? מה באמת, סנדי, באמת, מה היית לוקחת עכשיו לילדים שלך ואומרת על אבא ועל אמא? רק את הדברים הטובים, קודם כל, את האיחוד שהיה בינינו, ואיך כל הזמן אמא שלי תמיד רצתה שנהיה ביחד, ושנעזור אחד לשני, וזה.